ערב טוב לכם מהפארק דה פרנס בפריז, ערב טוב מהפארק דה פרנס בפריז. עוד מעט המשחק הגדול בין מכבי חיפה לפריז סן ג'רמן, מחזור חמישי של ליגת האלופות, כשמכבי חיפה עדיין נאבקת על המשך דרכה באירופה, והם מגשימים פה חלום, לעלות לכר הדשא בפארק דה פרנס בליגת האלופות. וזה רויס שהיה צריך להבקיע והוא מחמיץ הזדמנות גדולה לפביאן רויס, היה חופשי לגמרי, אבל אמבפה ראש עכשיו אמבפה, ועכשיו מסי, גולאסו של מסי. הכניס כדור נהדר לאבו פאני, יכול לבעוט לשער, הוא בועט לשער, אבל יש שם דומרו. כן, בעיטה טובה למסגרת, בעיטה מתוכו. ועכשיו קיליאן, ועכשיו ניימר, ועכשיו אמבפה! 2-0! פריז סן ג'רמן. ושוב השלישייה הזאת, שלישיית הכסף, מסי, מחסונית, אבל ניימר מתפנה שם וניימר! 3-0! שוב שלישיית הכסף, מסי! עומר אצילי, הנה השער של פיירו. עומר אצילי ניצל רגע של רפיון בהגנה של פריז, הם לא היו מוכנים להקפאה הזאת. זה סק כובש, אבדולאי סק מבקיע. כדור למסי, עדיין מסי, וואו, מה מסי עושה כאן היום? לקונו יהיה כבר קשה מאוד מכאן להעביר כדור מדויק. עוד כדור שם שמסתובב ברחבה וצולת פנימה, זה הולך פנימה, צמד של סק. מי היה מאמין שדווקא אבדולאי סק יבקיע כאן ולא פעם אחת אלא פעמיים? הכדור הזה נהדר, חכימי פשוט מחמיץ, עשה את אמבפה, זה לא יכול להיות, וזה מה שקיליאן עושה, שלא מכניסים אותו. איך יכול להיות שאמבפה יישאר חופשי? איך זה יכול להיות? כי כשמכבי חיפה עובר שם על הקו, עדיין ניימר! 6-2! איזה מבצע של ניימר, וואו! מסי משאיר את זה לקיליאן, ומסי! ממש טוב! העצירה הזאת על המקום, ועכשיו! 7! סולר עם שערו הראשון במדי פריז סן ג'רמן. 7-2 לפריז סן ג'רמן. שריקה אחרונה כאן בפארק דה פרנס, לאו מסי בתצוגה מדהימה.